היום אני אעשה קפוצ'ינו בטעם וניל. אבל אני אשתמש במקציף חלב ולא בשרביט של מכונת אספרסו. והסיבה שאני עושה את זה, לא לכל אחד יש את המכונה הזאת, הרבה אנשים משתמשים במכונת אספרסו, ואז זה מתאים לשתיהם, גם למי שיש את המכונה הזאת וגם שיש את המכונה הזאת. בואו נתחיל. דבר ראשון, אני אשים חלב במקציף. אני אעשה את זה לכוס אחת ככה שאני לא אמלא הרבה, ואני אוסיף 2 טיפות של תמצית וניל, בערך כפית קטנה. בואו נתחיל להוציא אספרסו. זה מספיק. טוב, עכשיו אני אשים את החלב. ערבוב טוב מאוד חשוב. אחלה. זהו, תהנו.